ש- שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק של תסביר את המה. טוב, טוב. שלום לכולם, אני מדבר במקום רון. אני אסביר לכם על האתר של רון גיימר, רון גיימר רייזר. זה אתר טוב עם אינטרו חבל על הזמן. כן. שהוא מקצועי מאוד. יש ניטור שמקצועי, חצי מקצועי, טוב מאוד, והם בכסף, בחינם. כן, אחד אבל ממש טוב. ויש גם אחד בחינם, אבל ממש טוב. ותירשמו, וגם תירשמו לערוץ שלי ושל רון גיימר רייזר. מה? זה אני, צ'קסי. סתם. כולם ביי ביי.